יש לכם, what the fuck? או, רגע, חכה, אני בא, אני בא. כך פאקינג קל. רצים על הגדר? בלי. כמו חדירת מחבלים, יאללה. איפה זה? יאללה, עם ביופ, עם ביופ, עם ביופ. כתוב חמור. טל, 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 אתה לא פה. יאללה, סמוק, יאללה. זה כל סמוק, סמוקים על הגדרות והכל. אין לי סמוק. על הגדר, על הגדר, רוצו, רוצו. יפה, זונה! אוזניות האלה רק שמנים לובשים. אתה מפאק, מי יורה בי? זה, זה קורא, אסור להרביץ. אסור להרביץ. תן לי פורוס, תן לי פורוס. תעלה, תעלה. מה, אי אפשר? וואי, וואי, תעשו, תעשו את פעם. תעשו את פעם, ראיתי מישהו, זו, תעשו, תעשו לו. פח. לא, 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 תפס פה טרם. נתקעתי בתוך העמוד הזה. איזה הומואים. אהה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 
Dur bota mod po. Da, da, delet. Cum ai leba aia? Am urlat, da, delet. Ne-mi ieși un uledet, ne-mi ieși un uledet. Înțelem o timp, machina. Înțelem. Mazar top 2. Maze. Așa am brahut. Maze, maze. Am luat Innova. Tot poți să-l zuzi mi po kilo? Mine cam. Ech, eu mă din. Băgați botă. Clops. A, dar ca ouă, bă. Roșu, hai că să mă. Ce mai să fac? Fucking gun. De ce e? It lag. Mă dăm ca hai. Voi, voi. Avel, domnul. Salut. Să știi că nu-i clasă. Nu? Hai, te-ai. Să-și cauți conicul și-l-a botit, știa botit. Nu? Știa botit. Aoleu, Malta? Aoleu, o să lăsăm teclanci. Aoleu, o să lăsăm teclanci. Aoleu, o să lăsăm teclanci. Cine-i nimeni? Aoleu, o să lăsăm teclanci. Să-și te fau. Nu! Aia. Ani e bot. אני אבוט. אני בא, אני בא, אני חייב לקחת דאו. יש לי אהוב. אני אוהב רק את אבוט. לא, בבקשה תרגו את אבוט. אני עוד אחד, אני מקבל בן. מה אתה עשית? אבוט עשה את הפלנט? כן, כן. אני עשית. נו, אבוט. נו, כן. דווקא עכשיו אף אחד לא הולך לבין. אלון! כמה זמן אופק? וואו, אלסנדר. תעשו סרנדר, תעשו סרנדר. אני לא מאמין. אני כבר לא יכול, הצבעתי. Have no need to fight tonight.